מוריה נגע כאן בנקודה מאוד חשובה שאני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלך. על זה שכשמדובר בממשלת ימין היא מקדשת אפילו את הנושא של ניקיון כפיים. כן. טוב, קודם כל הבעיה המרכזית היא שאין חזון. ובאין חזון ייפרע עם. באין חזון, כל אחד לעצמו, ומה שאנחנו רואים כאן עכשיו באמת, נדמה לי שמהשניים-שלושה רעיונות הפשוטים שעשיתם כרגע, אתם מבינים שהקואליציה, אתן מבינות שהקואליציה היא חזקה, כן. וזה לא עושה רושם שזה מתפרק. ממש ניסינו, לא? מתפרק מחר בבוקר, כי העניין הוא באמת פוליטי. וכשאין חזון, אז אין עניין אחר. זה לא שביבי קוסם, וזה לא שההוא מושחת, רובם אנשים נורמטיביים. אבל גם אצלך אין עניין אחר, כי עובדה שגם אתה את הערכים שלך מנסה כל פעם לתרגם לפוליטיקה. גם אתה מבין שפוליטיקה זה שם המשחק. לא, פוליטיקה, השאלה אם... אתה צריך איזה עמוד שדרה, איזה אני מאמין שהציבור יכול לומר, ככה צריך להיות. קצת לשחיתויות, כי לא שמענו אותך פה, באמת. זה יתייחס, בשמחה. אז אנחנו נשמח. השאלה היא אם הפוליטיקה היא כלי או מטרה. היום אנחנו חיים במציאות שהפוליטיקה היא המטרה. אין חזון. המטרה של נתניהו, אין גם אסטרטגיה כתוצאה מכך שאין חזון. המטרה של נתניהו היא להגיע ל-12 בלילה ומחר נראה. אין איזו מטרה שאליה הוא חותר. מנסים להבין, הוא ימני, הוא שמאלני, הוא מתכוון לשתי מדינות. הוא לא מתכוון לכלום, הוא מתכוון לשלוט. לשלוט ולשרוד, כן. ואני אומר את זה לאו דווקא שתבינו. אני לא אומר את זה נגד נתניהו, אני אומר את זה על כל המערכת. המערכת כולה אין בה חזון. מה תראה? אבל אתה מת להיות חלק מהמערכת הזאת. גם אתה כל פעם מחפש בית פוליטי אחר. היית בליכוד, עזבת, ניסית זה, עזבת, עכשיו אתה רץ לבד. אל תזרקי לי פה השמצות שממש תלושות מן המציאות. גם יש לו השקפות עולמיות. אני רוצה... לטוב ולרע. אני יוצק אל תוך המערכת הזאת סוף סוף חזון כלשהו. למפלגת זהות יש מצע מפורט של 312... אז אתה מאוכזב מהבית היהודי שבכל זאת, אם אנחנו אומרים אין חזון, אבל להם יש חזון כלשהו. איזה חזון? לפחות בהיבט המדיני. הם רוצים סיפוח. מה פתאום? העובדה שהם נשארים שם כי הם אומרים זה הרע במיעוטו, רק כאן נוכל להסתכל. הבית היהודי נשאר היום בממשלה, רק משום שאין לו חזון. רק משום שאין לו חזון. הרי ובכך פתחתי את דבריי. מה ההבדל בין השתי מדינות לשני העמים של נתניהו, לשתי מדינות לשני העמים של גבאי או לפיד, לאוטונומיה פלוס של בנט? כולם חלוקת הארץ, כולם השפה של אוסלו, כולם בדיוק אותו דבר, אין חזון. השאלה היא מי יחזיק את הכיסא יותר זמן. באוטונומיה של בנט אין שום חלוקת הארץ. וכשאין... בוא נדייק בעובדות. במה? בעובדות. באוטונומיה של בנט אין חלוקת הארץ. בוודאי שיש. הוא מדבר על מסירת שטחי A ו-B. סיפוח C. אבל לא ניכנס לנושא של הסדר מדיני, כי אנחנו מסתכלים כאן באמת על ההיבטים הפוליטיים של מה שאני אומר הוא, תראי, שחיתות תמיד הייתה, נדבר על שחיתות, כן? שחיתות תמיד הייתה, גם בתקופת בן גוריון הייתה שחיתות, תמיד הייתה שחיתות. אבל כשיש איזשהו חזון, אוקיי? המים זורמים, העסק מתקדם לאיזשהו כיוון, אז כשהשחיתות הזאת מתגלה, השר מתאבד. היה לנו גם את זה, מי שזוכרים נכון? השר מתאבד, ראש ממשלה רק מתחילים לחקור אותו, רץ הביתה. כלומר, זה נמצא במקום כזה שהוא לא מקובל. כשאין חזון, אז היום הציבור כבר מעריך את ליברמן, יש מי שמעריך את ליברמן, מי שמצליח להתחמק, הוא גבר, הוא פוליטיקאי טוב, הוא הצליח להחזיק מעמד. זה ממשחק שוטרים וגנבים חסר משמעות. עוד כמה מילים לסיום בעניין הזה שלך? אני חוזר למה שאמרתי, באין חזון ייפרע עם. בסופו של דבר, השחיתות היא רעה חולה וצריך להילחם בה, ואם נתניהו נגוע בה, הוא בוודאי צריך ללכת, אבל התמונה הרחבה שנחזת לעינינו היא לא תמונה של מלחמה בשחיתות, אלא של מלחמה פוליטית.